אחת פעמיים ים ואגם אחד וכתב אחד גם שמש אחת עגולה עם אחד חכם מלא סגולה כאב ראש אחד ושלוש גלולות ושישה ימים ושבעה לילות אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. עלייה גדולה, באלפיים שנות גולה, שתי חופשות שנתיות, באחת רגילה. יום של ניצחון, יום של מפלה, רגע ביטחון, שלושים ימי מחלה. פרס יחלק את ירושלים, אסור להצביע פרס. אלוהינו, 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 שבשמיים ובארץ. שוויון עם יתרון קל לשמעון פרס. זה רק מדגם, צריך להמתין לתוצאות. ובעזרת הקדוש ברוך הוא, זה התשובה שלנו. תיקו, 50-50, ואלה תוצאות האמת של קלפיות המדגם. מ-0 ל-7 מנדטים, מ-0 ל-7 מנדטים. התוצאות התהפכו, 51% לבנימין נתניהו, 49% לשמעון פרס. אחת פעמיים ים ואגם,